כפיים, קבלו את הצמד שיניים! קבלו את הזמרים האורחים שלנו, צמד שיניים. מדברים לאט, מדברים בשקט, מדברים לאט. שלום את. רצינו לדבר. כן. תגידי, יותר טוב. מי יודע מדוע ולמה לובשת הזברה פיג'מה? כי... הולכת לישון, יא בן זונה. כשתתעוררי לא תראי אותי. ביי. היי, לאן אתה הולך? אני הולך. אני רץ, אני חייב, אז אני נקרא לך לנושא. אנשים טובים באמצע הדרך. איך שנולד כמו תינוק, בהתחלה זה כואב. אני לא יודעת. חייב לך תוצאות. רעמים מובהקים ברחוב קר, לא נשמעים תמיד אותו הדבר. אלוהים, אני לא מפחד ממך, כל כך רוצה לפגוש אותך. מה קורה, יא אפס? יש לי ציפור קטנה בלב, היום נעשה משהו בלתי נשכח. מחמוד. משיח לא בא, משיח גם לא מטלפן. מה קורה, אבי? חשבתם זה המשיח, אה? כל הציפורים ששלחתי לדרכם עפות אל חלוני. ימים נבראתי לך. יחסה. הנה הם באים, ימים של אלוהים, תן לי רק טיפת מזל. מאוד בוגר. אם לא היא אז אף אחת יותר טוב כלום מכמעט. תראו אותי אינגליש! ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי. ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד. אולי מסתכלים עליי כל הזמן, מה הם רוצים? מה אכפת לי בעצם? אומרים לי שאני חצי בן אדם. איזה שטויות, חצי... והיא נרדמת בהקיץ עם הגב לים. אבל היום יש פקונגות. בוא נשתה מחיאות כפיים. כן. הם מרימים את העניינים, הם מרימים את המסיבה. אנשים אחד על השני בתוך הרחבה, אז תרימו את הידיים אל השמיים. תנו לו בכבוד, תנו לו גם בה. קח גם בה. תודה רבה. שלא תגיד שאני לא... תודה. בוא נשמע קצת מחיאות כפיים! הבוקר, הילדות השקט, אז בואי נא ילדונת, אליי לחצה כנה, בואי מפרס בטוח.
רק לשוט בחזק, כן. תודה רבה.